לכל אחד יש את הגבינה שלו, הדבר שהוא מאמין שיהפוך אותו למאושר. יש רגעים בהם אתה יודע שכדי להשיג את הגבינה שלך, אתה זקוק לשינוי. לאחדים הרגע הזה מגיע בהקדם, ולאחרים באיחור. הכל התחיל לפני הרבה שנים כשהתגייסתי לצבא. שם הכרתי את החברים הכי טובים שלי. ריצ'י, הוא מהסוג שרץ מהר עם השינוי, ללא עיכוב ובלי שום בעיה. טובי, שנוהג להתלבט רבות, אך לבסוף מבין את חשיבות השינוי וזורם עמו. וזה חורכה. הוא יודע לרחרח את השינוי הרבה לפני שהוא מגיע. והנה אני, בילי. מטבעי מתלבט, מעדיף להישאר במקום שכבר מוכר לי מאשר להסתגל לשינוי. אז אחרי השחרור שכרנו יחד מחילה קטנה באיזה חור נידח בדרום המבוך. איזה חיים עשינו, יא רבא. מצעד העכברות הרווקות של המבוך התייצבו אצלנו דרך קבע. ערבי גבינות. הכמויות גבינה שרצו שם, חבל לכם על הזמן. עד שלפתע הכל התחיל להשתנות. חורכה וריצ'י הבינו שהגיע הזמן לשינוי והחליטו לצאת אל המבוך. ניסיתי לשכנע אותם שזה זמני והגבינה בטוח תגיע, אבל כלום לא עזר. קצת אחר כך טובי החליט שגם הוא יוצא בעקבותם לחפש גבינה חדשה. נשארתי לבד, בלי עכברות, בלי חברים, בלי גבינה. יש רגעים בהם אתה יודע שהגיע הזמן לשינוי.